המשוגע הזה? במקום הזה, שום דבר. לא כמו שהוא נראה. לפני רגע, הכל היה אחרת. ממש אחרת. אני הייתי עם אחי צ'ארלי. זה קסם! צ'ארלי, לא! מה קורה לי? אני חייבת למצוא את אח שלי, אתה מבין? הוא נראה שונה. יש לי כוח על! פנטסטי. מהו שמך, לוחם? צ'ארלי? חשבתי שהקול שלך יהיה יותר עמוק. תעזור לי למצוא את צ'ארלי? מישהו לקח אותו. עם הקשרים שלי, אני יכול למצוא את אח שלך בלי שום בעיה. אחד מהם הוא הסוכן החשאי הכי גדול בעולם. מכאן! במהלך החודשים האחרונים, כמה אזרחים נעלמו כלא היו. ולאותם אנשים שחטפו את צ'ארלי? במיליון אחוזים. כמעט בטוח שכן. מוכן לעשות כיף חיים? קרב בזירה שלי. התחילו במשחקים! הופה! שחררו את המפלס! קדימה, קצת מוטיבץ! תריסה לדאפ! לא! אנחנו נכנסים אל אזור מסוכן. היי! מהלך מעולה. נברח! אנחנו נציל אותך, אח קטן! פנטסטי! אין סיכון למוות או משהו כזה, נכון? את הרגת אותי! אני מת על זה, מת על זה, מת על זה! אוקיי, צ'ארלי. אנחנו יכולים לעשות את זה. יש! איך אתה מסוגל לאכול עכשיו? זה לא יעזור לאחיך המתוק אם תירבי ותמותי. שלום. מה אמרת, מר כדור בשר? אני רוצה להכיר את מרלה. שלום.